ג'וניור. אולי הכפתור הזה יגרום לה לשוט מהר יותר. או, אבל זה בטח הכפתור למכונת החטיפים. לא. השירה הזאת ממש עולה לי על הסנפירים. רק רגע, יש לי רעיון. זאת לא סוללת החילוץ? רף, משקפת! ומובי נוהג בה? כן, הפסקתי את השירה. תשמע את זה, מקסקווילי. הצליל המתוק של השקט. אתה נוהג. אני רוצה להסתכל מקרוב על הפרצופים הכועסים שלהם. אוקיי, תראה כמה הם עצובים. וואו! זה מה שקורה שלא חוגרים חגורה. וואו! מקסקוויטי, מה אתה עושה? אני רק רציתי להפסיק את השירה, לא להרוץ את כל המקום. תן לי את זה! לא, תעזוב! תן לי את זה! אוי, כוכבי ים, זה איום ונורא! אל תדאגי, קורל, אנחנו נדאג לזה. אין צוללת חילוץ משתוללת מדי, אין גור קטן מדי. גורי המים, אלצה... רגע, זה לא יעבוד. גורי המים... לשם! ריידר, זקוק לנו! וואו! תיזהר, מרשל! זהירות! וואו! סליחה, גורים. הייתי ממש עובד עצות לרגע. גורי המים מוכנים לפעולה, ריידר אדוני. תודה שמיהרתם, גורים. מובי לקח את צוללת החילוץ והוא מתנגש בכל דבר. המשימה שלנו היא לעצור אותו. אבל ריידר, כל הרכבים נמצאים בצוללת החילוץ. אתה צודק, זומה. זה באמת יהיה אתגר, אבל אנחנו מסוגלים. אז למשימה הזאת אני צריך את סקאי. תשתמשי במטוס המנטה ריי שלך כדי לחפש את צוללת החילוץ. גורת המים הזאת מוכרחה לצוף. ואת קורל. את מכירה את האוקיינוס הכי טוב. אנחנו צריכים שתעזרי לנו למצוא רמזים שהובילו אותנו לצוללת החילוץ. ביבשה ובים, תמיד אני שם. מעולה. גורי המים, קדימה לזוז. יהיה לנו קשה להשיג את צוללת החילוץ. אם רק היינו יכולים לשחות מהר כל כך. את חושבת על מה שאני חושבת? וואו, קורל, מה אמרת להם? אני רק שאלתי אם הם רוצים לעזור, והם רצו. אני בטוחה שאצליח למצוא עוד סנפירים לעזרה. זה יהיה נהדר, קורל. תגידו שלום לעשות שלכם. וואו, מדהים! עכשיו אני יכול למסור דש לדג מסור. אתה תסיע אותי, רובו כלב? תודה. מעולה! עכשיו גורי המים באמת מוכנים לזוז. ניק ג'וניור.